אני מתכבדת להזמין את מר יוסף דרילינגס ואת נכדתו קורל פרנקו להדלקת המשואה הראשונה. מר יוסף דרילינגס, בן יצחק ומינה זיכרונם לברכה, נולד ב-1934 בעיירה רוזוודוב אשר בפולין. עבר את מלחמת העולם השנייה כילד ונער, תוך בריחה ממושכת שלו, של הוריו ושל אחותו, על מנת למנט את נפשם מהתופת. במשך 6 שנים הם נדדו בדרכים. ניסו בכל דרך לקיים את נפשם ולהסתתר עד תום המלחמה. יוסף עלה לארץ ישראל ב-1949. נישא לשרה ולהם 3 ילדים, בנצי, מאיר וציפי, ו10 נכדים. אני קורל פרנקו, חיילת בצבא הגנה לישראל, מתכבדת להדליק משואה זו יחד עם סבי יוסף דרילינגס לזכר קורבנות פולין. אני מתכבדת להזמין את הגברת מרתה וייס ואת נדב שיר להדלקת המשואה השנייה. הגברת מרתה וייס נולדה ב8/10/1934 בעיר ברטיסלבה בסלובקיה. בזמן המלחמה הצליחה מרתה לחיות זמן מה תחת זהות ארית כשברשותה מסמכים מזויפים. אולם ב8 באוקטובר 1944 היא נעצרה ונשלחה למחנה סרד. ב3 בנובמבר 1944 נשלחה לאושוויץ בירקנאו. מרתה ואחותה אווה הוחזקו יחד עם התאומים והגמדים בבלוק הניסויים הרפואיים של דוקטור יוזף מנגלה. הן הצליחו לשרוד שם עד השחרור. לאחר המלחמה עברה מרתה לגור באוסטרליה ועבדה כהיסטוריונית. ב-1998 עלתה לישראל וכיום מתנדבת ביד ושם ומלווה קבוצות בפולין. מרתה מתגוררת בירושלים, היא אם ל3 וסבתא ל14. אני נדב שיר, חייל בצבא הגנה לישראל, מתכבד להדליק משואה זו יחד עם סבתי מרתה וייס לזכר קורבנות סלובקיה. אני מתכבדת להזמין את הגברת אלישבע גלילי ואת רותי קסמן להדלקת המשואה השלישית. הגברת אלישבע גלילי נולדה בשנת 1931 בוורשה שבפולין. עם כניסת ברית המועצות למזרח פולין עברה המשפחה לווילנה. עם כניסת הגרמנים לווילנה ביוני 1941 נהרג אביה והיא יחד עם אמה הובלו לגטו. משם, עם חיסול הגטו, נשלחו אלישבע ואימה למחנה קייזרוולד בריגה, לעבודות כפייה. בשנת 1944 הועברו למחנה הריכוז שטוטוף ליד דנציג. בשנת 1946